הצגנו כבר בסרטונים הקודמים שאפשר לשדר עסקה על מניה ולהמתין עד שהיא תתבצע. בסרטון הבא אנחנו רוצים לקחת את שלב ההוראות לשלב מתקדם יותר. אנחנו נציג כיצד לשדר עסקה עתידית שהיא לא בהכרח תתממש כרגע, ואליה גם נוסיף יעדי רווח או קטיעת הפסד, כמו שנקרא take profit ו-stop loss. אנחנו ניתן דוגמה גם בלונג וגם בשורט. אני אבחר את הספי, תעודת סל על ה-S&P 500, על מנת להציג את הדוגמאות. בחרתי בתעודת סל, ונתחיל בלונג. אני אלחץ על ביי. הכמות, אני אשנה את זה לאחת. אני אתן כאן לימיט, כי אני בעצם רוצה להגביל את השער של הקנייה. אני רוצה לקנות את הספי רק במחיר 234 ומטה. אני אתן תוקף של GTC, כי לא בהכרח המחיר של המניה יגיע היום, יכול מאוד להיות שייקח כמה ימים או שבועות או אפילו חודשים. ולפני שאני אשדר, אני בעצם רוצה לצרף לפקודה הנוכחית גם take profit ו-stop loss. שימו לב שיש כאן את כפתור ה-advance, אני אלחץ עליו ונפתח לי פה תפריט. אני אבחר את האפשרות הראשונה, attach stop loss profit taker, מרחיב גם אותם, ואני אסמן ב-V את bracket orders. זה סימן לי ב-V את שתי האפשרויות הנוספות. כלל אצבע limit זה ה-profit taker, stop loss זה ב-stop. אני אשים כאן מחיר limit שזה ה-take profit שלי מעל למחיר השוק 255, ואת מחיר הסטופ לוס שלי מתחת למחיר השוק 224. אני רוצה לנהל את הפוזיציה שלי, אני יכול לחשב כאן את המספרים אם אני רוצה לסכן סכום מסוים, אתם יכולים לעשות את החישובים בעצמכם. אני מוודא כאן שיש לי כאן GTC, ולצורך העניין אני אעשה save כדי שתראו איך הפקודה נראית. ניגשתי לאקטיביטי ואני רואה כאן שיש לי פקודה שעדיין עוד לא שידרתי על ספי לקנייה בלימיט של 234, ומעין גשר כזה שמצרף לי גם profit taker וגם stop loss. אני רוצה לשדר את העסקה, אני אלך לסבמיט. יש לי סיכום של כל מה שאנחנו הולכים לעשות כרגע, אני אעשה overwrite and transmit על כל העסקאות, והפקודה שודרה. בעצם אנחנו מחכים למחיר, ברגע שהמניה תגיע למחיר יעד שלי או נמוך ממנו, שתי הפקודות של ה-Profit Taker וה-Stop Loss ייכנסו לתוקף. בואו נראה דוגמה בשורט. ניקח את פייסבוק ואני אעשה כאן סל, גם כן כמות אחת. אני רוצה לתת מחיר של פריצה כלפי מטה, זאת אומרת רק אם היא תרד מתחת ל-147 אני רוצה להיכנס. אני אשנה את זה גם כן ל-GTC ואני אוסיף take profit ו-stop loss, סימון V. הלימיט שלי יהיה מתחת למחיר השוק, מתחת למחיר הפריצה כלפי מטה, אני אתן פה 130, והסטופ לוס יהיה מעל למחיר הכניסה שלי, מעל למחיר השוק. נשים פה 155. גם כאן אני אעשה save, ושימו לב, פייסבוק עם ברקט של profit taker וסטופ לוס, שתי הפקודות יושבות ומחכות. אני אשדר גם את הפקודה של השורט, overwrite and transmit. מעולה. אני יכול לראות ששתי הפקודות האלה בעצם עוד לא התבצעו, הן מחכות לביצוע, וגם כאן, אם אני רוצה לשנות את המחיר, להתקן אותו, אני פשוט נוגע במחיר או בפרט אחר בפקודה, ועושה update. עד כאן סרטוננו להפעם. הצטרפו אלינו גם לסרטונים הבאים.